שלום חברים, חושבים שאתם מומחים של לבד בבית? ברוכים הבאים לאליפות העולם בכדורגל פופו. צד אחד, רוני צור, צד שני. הכנו לכם חידון על פרקים 16 עד 19, שרק 5% מהצופים יענו על הכל נכון. רובכם הגדול הולך ליפול בשאלה על זעתר וההפגנה המטורפת שלו. תענו נכון על הכל, ותוכיחו שאתם אלופי לבד בבית. רגע לפני שמתחילים, פרגנו לנו בלייק ועוקב. נתחיל בשאלת הדמות המועדפת עליכם מהבנים. מי הדמות המועדפת עליכם? נבו, לייק, זעתר, סאבסקרייב, מיכמך, תגובה. ועכשיו לחידון המלא. מוכנים? קדימה, מתחילים! איזה פרויקט לימודי גרם לנבו לחץ עצום? תשובה ד', ספר המחזור. כשמישהו נכנס לכלא או מקבל מדליה, זה את הקטע מהספר מחזור שלו. תקשיב לקטע של אחותך. מקצור. את מי ניסה זעתר לגייס להפגנה בשכונה? תשובה ב', ילדים מהשכונה. מה דרש זעתר בהפגנה שאילגן? תשובה ד', כל התשובות נכונות. משב של ביקורת פלוס קנאה קצת על העורף, אה? דעת אתה לא מתבייש? מה צריך להתבייש, נשמה? תנו לייק לוידאו. אם עניתם נכון על 3 השאלות הראשונות, איזו סיסמה לימד זעתר את המפגינים? תשובה ב', לא ניתן. מי יכריז שיהיה המגפון של ההפגנה? תשובה ב', אחד הילדים. באיזו הפגנה רצתה שולה שזעתר יחליף אותה? תשובה ג', הפגנה נגד מפעל נקניקיות. להפגנה! בהפגנה? לא, נשמה, יש לי לוז. יודעת שאני מהבוקר עד הלילה, יש לי דברים שאני... מדוע סירב זעתר להפגין נגד מפעל הנקניקיות? תשובה ג', זה הזכיר לו את טעם ילדותו. אם הגעתם עד כאן, שתפו את הסרטון ותעקבו אחרינו לעוד אתגרים. כמה כסף הציע שולה לזעתר כדי שיפגין? תשובה ג', 100 שקלים לשעה. משב של ביקורת פלוס קנאה קצת על העורף, אה? דעת אתה לא מתבייש? מה אמרה המורה שירי על נבו בשיחת ההורים? תשובה ב', יש לו פוטנציאל, אבל הוא מפטפט, וכל הזמן בטלפון. איך הדוד זוהר תיאר את נבו בפני המורה שירי? תשובה א', איזה אחיין יש לך? וואו! ג'ינג'ר והרבה הזנחה הורית. די, אני צריכה ללכת לעשות כמה שיחות נזיפה. מה המתכון לאחיין מושלם של זוהר? תשובה א', כפית חמידות, קורט גינגיות והרבה הזנחה. הם כמו נבו. ביי, נסיכי. שלי וגם לילי. מדוע רצה זוהר שהמורה שירי תזמין אותו שוב לשיחה? תשובה ד', כדי שיוכל לראות אותה שוב. היכן אמר זוהר שהוא מרגיש את האהבה שלו לשירי? תשובה ג', בברך של המים החמים והקרים. איזה מבצע משוגע תכנן זוהר שנבו יעשה? תשובה א', לעשות רפלין מהגג לתוך הכיתה. זה לא רעיון שלי, נשמה, זה רעיון של מיקה. שלך, את אמרת את זה עכשיו. זעתר, אני לא... את גאון. לא, אני נגד הרעיון הזה. את גאון! כמה חמצוצים עלה לכתוב משפט יפה בספר המחזור? תשובה א', 20 חמצוצים מהצד. יש לו ראש כמו עיפרון. דורון, בעתיד ינקהו מסדרון.
חיים שלי. מי הדמות המועדפת עליכם? מיקה, לייק. איה, סאבסקרייב. רוני, תגובה. מה כללה חבילת הפרימיום בספר המחזור? תשובה ג' טוב בספורט, אהוב על הבנות ועם קוביות בבטן. מה כתב נבו על גיא הברזני בספר המחזור? תשובה ד' אוכלת רק צנונית ומבלה אצל השיננית. המורה אמרה משהו ששינה את חיינו לעד. מחר, אבי השומר בחוף. מדוע הרגיש מיכמיך שספר המחזור מזויף? תשובה א', כי הוא אמור לשקף את המציאות, ולא לשקר. העולם ואתה יודע את זה. אולי הכי בבניין שלו, וגם זה בקושי. אני רוצה שנחזיר את כל המתנות והחמצוצים, ונכתוב ספר מחזור אמיתי. נקים... מה נכתב על יותם בספר המחזור? תשובה ג' הכי בעולם. מה החליט מיכמיך לעשות בסוף עם ספר המחזור? תשובה ב' להחזיר את הכסף ולכתוב ספר אמיתי. אתה תשרוף את שנינו! סורי. אתה יודע מה? אתה סוגר. מה חשבתי לעצמי? מה כתב מיכמיך על עצמו בספר המחזור האמיתי? תשובה ג' נועם מגבון הכי לך בחבילה. רוב היום על האסלה. מה הייתה ההמצאה המהפכנית של ירדי? תשובה ג' רחפן ירוק. מה הכין רוני למילי לפני טיסתה? תשובה ב' פיקניק רומנטי ושיר שהוא כתב לה. שלי לחמש. איילת! איילת, תחבי את זה! מה? תחבי את זה, אני בטלפון! יש לי עוד שנייה. מה מנע מרוני להגיע לפיקניק עם מילי? תשובה ג' המנעול של דלת הבית נשבר. איך תוארה התספורת של זעתר אחרי ביקור אצל הספר חצקל? תשובה ד' כאילו סיפרו אותך עם מסור חשמלי חלוד. תראה כאילו עשית תחרות משחת שיער עם החסכת דשא. אתם עובדות שכאילו אני נראה כאילו חפפתי בשנועית ויצאתי ככה מהבית על הוואט. מהו כלל הברזל בפרדות לפי זעתר? תשובה ג' אף פעם לא להגיד את האמת. ריים. או שאתה גוסס את המיטוב, זה עובד להכל. גוסס, אוקיי? ועכשיו חפוטה ידמה לנו את וובה, אוקיי? החייט שלך, ועכשיו הוא שואל... מדוע זעתר לא עזב את הספר חצקל? תשובה א' הוא לא רצה לפגוע ברגשותיו. בעצם לדמיין שהבן אדם שמולך הוא לא בן אדם, הוא סוג של חפץ. חפץ. חפץ, פשוט לדמיין. גו! מי אמר את המשפט? איזה אחיין יש לך? וואו! תשובה ג' הדוד זוהר למורה שירי. ג'ינג'ר והרבה הזנחה הורית. מה הציע ביבי לינגבו כדי שיסכים להכין איתה את העבודה? תשובה ד' לשדך בינו לבין אחותה רוני. ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם על... איך הפריע נבו בשיעור של המורה שירי? תשובה א' היה בטלפון והדביק מדלקות. כל הכבוד! אל תשכחו לפרגן בלייק ולעקוב, כי חידונים חדשים כבר בדרך.